אנחנו עכשיו נמצאים ככה שבוע לפני ט"ו בשבט, וט"ו בשבט הרבה לא יודעים מה המשמעות שלו. משנה, מסכת ראש השנה אומרת, ט"ו בשבט, ראש השנה לאילן. מה זה אומר ט"ו בשבט ראש השנה לאילן? לאיזה עניין? זה לעניין תרומות ומעשרות, זה לעניין של אורלה. זה העניין של ט"ו בשבט. אבל יש מנהג שבט"ו בשבט כולם באים ואוכלים, יושבים מביאים פירות ואוכלים מהפירות האלה לסמל את היום הזה. זה היום שעולה שרף באילנות. דיינו מתחילים השרף שלהם לעלות עד שבחודש ניסן הם כבר מלבלבים. העניין שנהגו ישראל להביא פירות, בעיקר זה פירות שהשתבחה בהם ארץ ישראל. מי זה הפירות שהשתבחה מארץ ישראל? כמו שכתוב בפסוק, ארץ חיטה וסעורה, גפן, תהנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. חיטה, כולם יודעים מה זה. כל הנעשה מחיטים, כגון עוגות, כגון לחם, וכן על זה הדרך. סעורה, דברים שעשויים מסעורים, פחות מצוי. גפן, זהו היין, הוא הפרי של היין, שזה הענבים. תהנה, זה התהנים. רימון, רימונים, זית, שמן, זה זית. שלנו, למה קוראים לזית שמן? הוא אומר את זית הגורי, ששמנו הגור בתוכו. ודבש, איזה דבש? זה דבש תמרים. זה הפירות שהשתבחה באמרת ישראל. שבעת המינים. חידה, שעורה, גפן, תהנה, רימון, זיתים ותמרים. לצערנו, אנשים בט"ו בשבט במקום לעשות פירות שהשתבחה בארץ ישראל, עושים פירות שהשתבחה מארץ ישמעאל או ארץ אדום. מביאים לפה את כל השטויות של כל העולם. תפוח סיני, תפוח עיראקי, אני יודע מה, אתרוג מרוקאי, מביאים את המוח. מביאים כל מיני פירות שהם רעל לגוף. תדעו לכם רבותיי, כל הפירות היבשים רעל לגוף. יש פוסקים שאומרים שאפילו לברך עליהם שהכל אי אפשר, מאחר וייבשו אותם, שמייבשים אותם, הם נהיים כמו עץ, קרש. הם מחיים אותם בחזרה על ידי כל מיני חומרים זרחניים, רעילים מאוד מאוד לגוף. כל מיני צבעי מאכל וסוכרים בכמויות הזויות. אז קודם כל תדעו לכם שזה ממש מזיק לקיבה, מעני נזקים זה עושה. אז בשביל מה? מה העניין? לקנות את הדברים הללו. תלך תביא לך פירות טריים. תפוחים, אגסים, בננות, אפרסמונים, חסר מה? תעתר את השולחן ותביא גם פירות שתבחה בישראל. תביא עוגיות, שזה החיטה. תביא יין, אם אין עכשיו ענבים להשיג. תהנים, תהנים, צריך לשים לב, כי בתהנים הם מאוד מאוד, זה תהנים יבשות, מצוי בהם תולעים. עכשיו, לא כל אחד יודע לבדוק את התהנים. לא כל אחד יודע. למה? כי בתהנים מצויים תולעים. הבעיה, כשאתה פותח את התהנה, יש לה מלא, מלא נקודות כאלה, שזה הגרעינים שלה בפנים. והתולעת מאוד דומה לגרעינים. מי שמכיר ויודע לזהות ויודע לבדוק, יכול לאכול. רוב האנשים לא יודעים. ולכן יש מציאות גדולה מאוד שהם אוכלים תולעים, לכן מי שלא יודע ממש לבדוק שלא יוכל, לא צריך. תהנים, אז יש לנו גפן, תהנה רימון, גם כן יש רימונים להשיג עדיין, שאנשים שמו במקרר, יש עדיין בחנויות של ירקנים, עדיין יש רימונים שנשארו במקרר בקירור, כן? ויש לנו אחר כך את הזיתים והתמרים. עכשיו, אם אדם בא ויושב על שולחן של ט"ו בשבט, ויש לו את כל הפירות הללו, על מה אני מברך ראשון? יש לי פה גם תמרים, גם זיתים, גם ענבים. לצורך העניין, נגיד יש ענבים או צימוקים. צימוקים זה ענבים. כן? יש לו צימוקים. אז יש לו תהנים ויש לו זיתים ויש לו ענבים ויש לו רימונים ויש לו תהנים ויש לו את כל הדברים הללו. על מה מברך ראשון? מה? כן, אבל כשאנחנו מדברים על שבעת המינים, שבעת המינים שהם בתוכם בפני עצמם, אנחנו פה לא מדברים עכשיו בינתיים על החוויה, אנחנו מדברים
מהראשון לברכה. בוא נאמר שכולם עכשיו אפילו חביבים עליו. את מי אני אברך? הרי כולם ברכתם העץ. כן, כולם ברכתם העץ. אז השאלה היא, זה לא מי שיברך ראשון, יש כאלה עושים על הזית ומברך העץ, אחר כך על ההוא העץ, אין דבר כזה, ברגע שברך את העץ פעם אחת, נגמר, אתה לא מברך עוד פעם. רק השאלה מתוך כולם, מי יהיה זה שיזכה שאני אברך עליו. אז הולכים ככה, ארץ חיטה וסעורה, שימו לב, המילה ארץ, מי הכי קרוב אליה? חיטה, אחרי זה סעורה, אחרי זה רימון. חיטה סעורה, הם עכשיו לא בלבל שלנו, מכיוון שאנחנו מדברים על פירות עץ. אז זה ודאי שיש לי עכשיו את ההוגיה, אני מברך עליה לפני. בסדר. אבל אחר כך, כשאני מדבר עכשיו, מה לברך ראשון? עכשיו, יש לי פה גפן, זאת אומרת, יש לי צימוקים, ויש לי זיתים, ויש לי ענבים, ויש לי תמרים, ויש לי תאנים ורימונים. על מה אני אברך מתוך כולם? אז אם נספור, ארץ, חיטה, שעורה, גפן, הגפן הוא שלישי לארץ. הוא שלישי. אבל אם נסתכל על הארץ השנייה, ארץ, חיטה, שעורה, גפן, דנה ורימון, ארץ זה שמן, ארץ זה שמן ודבש. מי הכי קרוב לארץ? זית. ואחרי זה, הדבש זה התמרים. יוצא, שכמרה אומרת, מי שקרוב לארץ בטרה, לארץ השנייה, יותר חשוב מי ששלישי לארץ. הראשונה, השלישי לארץ השונה זה גפן, ופה הזית הוא ראשון לארץ השנייה. לכן, הסדר יהיה, סימן לזכור, יש כאלה עכשיו ארץ, בטרה, ארץ קרמה, הוא לא יודע איפה הוא גר. מה אתה משגע אותי, לא יודע. אז מה עושים? יש סימן פשוט. לזית יש גרעין אחד, סימן שהוא ראשון. ראשון, אם יש לך עכשיו זיתים, זית הוא ראשון. אבל אחד שלא רוצה לאכול זיתים, היה לי ולי זיתים עכשיו, מה קשור זית עכשיו? בתוך כל הדברים המתוקים האלה, אוכל זית. לא רוצה, הוא לא חייב, אל תוכל. אז מה הבא בצור אחרי הזית? אם אין לו זית, תמר. למה התמר? תראו, התמר יש לו כביכול שני גרעינים. גרעין אחד שחצוי לשתיים, יש לו פס. דאבל, הוא השני. אחר כך מי השלישי? הענב, שהוא השלישי, נכון? פה יש לנו ארץ זית שמן ודבש, שניים, ושם השלישי לארץ השאו מי זה? את הסעורה גפן. הוא השלישי, סימנך שלוש גרעינים בענב. אז יש לנו ראשון, שני, שלישי. אחר כך, למי יש יותר עוד גרעינים? ארץ, חיטה, סעורה, גפן, תאנה. לתאנים, מלא גרעינים, יותר הרבה מהענבים. אז הוא הבא בתור. מי אחר כך עם הרבה הרבה גרעינים? זה הרימון. ממילא יש לנו סדר שאפשר לזכור אותו לפי צורת הגרעינים, ואין דבר שכשכו לו רמז גם בבריאה. אז על כל פנים, צריך לדעת שעיקר העיקרים הוא לבדוק את הפירות שאנחנו אוכלים, שלא יהיו בהם תולעים. ודבר שני, שצריכים לבדוק את ה... כמו שאמרנו, לבדוק שהפירות לא יהיו בהם תולעים. ודבר שני, הסדר של הקדימה של הברכות. ודבר השלישי, ודאי ברכה בכוונה. כן, ברכה בכוונה. וצריכים לזכור שיום ט"ו בשבט זה זמן שכתוב בהלכה שיש עניין גדול לבקש מהקדוש ברוך הוא שיזמן לו אתרוג טוב בחג סוכות. זה זמן של תפילה שמתפעלים על אתרוג. אז יש תפילה על אתרוג שאתה מתפעל בט"ו בשבט. כן? אז אני כבר אמרתי, מי שבאמת יודע שהוא יודע לבדוק אותם טוב טוב ומכיר מול האור, אין בעיה. אבל מי שלא יודע לבדוק שלא יוכל. צריך לדעת, לשים לב, באמת, מה תולעת ומה לא תולעת. ואם אנחנו מדברים גם על זה, כמו שהוא הזכיר, גם בקשיו, יש אנשים שלא בודקים את הקשיו, פותחו, אוכלים אותו, יש בפנים תולעים. צריך לפתוח אותו. הרבה פעמים תפתח אותו ותמצא בפנים תולעים שלמות. מלא, יש את זה. צריך לשים לב. מה אתה מכניס לפה שלך? על כל תולעת ותולעת זה כמו חמש חזירים. תולעת זה חמש לבים. חזיר זה לב אחד. תולעת חמישה לבים. ואפילו שאין בה כזית, הרי פחות מכזית לא לוקים. אבל כיוון שזה בריאה, דבר שהוא שלם, כבר שהוא כבריאתו, לוקח חמש מלכיות, חמש כפול 39. זה נורא והיום. אז אני צריך לשים לב, לא רק בט"ו בשבט, כל השנה, מה אתה אוכל? תבדוק, תשים לב לעצמך. כן? אז זה ט"ו בשבט, ככה אדם יושב, ומברך את הקדוש ברוך הוא על הפירות כמו שצריך, ושם לב לסדר הקדימה של הברכות, שם לב מה הוא אוכל, וגם יש עניין שצריך לברך על פרי שלם. סתם ככה צריך לדעת, אדם יש לו עכשיו עוגיות על השולחן.
יש עוגיה שלמה, יש חצי עוגיה. יש כאלה מה, עושים שוברים את העוגיה ומברכים. מה עשית? יש מצווה לברך על דבר שלם. אותו דבר, פרי. למשל עכשיו תמר, אני פתחתי אותו כדי לבדוק אם יש בו תולעים. אתה לא יכול לברך ואחרי זה תתחיל לבדוק. זה הפסק. אז אני פותח את התמר, עושה לו פס, מוציא את הגרעין, בודק, סגור אותו חזרה שיראה שלם, ועכשיו תברך עליו. לא לברך על חצי. לכתחילה, לא לברך על חצי. אם זה מה שיש לך חצי, תברך על חצי. אבל יש לך שלם, אז שפחות גם יראה כשלם. תקפל אותו, סגור אותו חזרה, שיראה שלם. גם אדם שהולך לברך המוציא, מרן כתב בשולחן ארוך, יכול להיות בציעת הפת. מרן כתב שאם אדם יש לו בשולחן לחם שלם וחצי לחם, יברך על השלמה ולא על הפרושה. המעלה של שלם, מעלה גדולה. גם ביום חול, שבת אין מה לדבר בכלל, שבת צריך לחם משנה. פרשת שבוע שלנו, ולקטו לחם משנה. מה זה לחם משנה? לחם כפול היה יורד בשבת, יום שישי היה יורד פעמיים. שתי מנות. למה? כי בשבת לא יורד מן, אז זה יורד אחד גם בשביל יום שבת. אז כנגד זה אנחנו עושים לחם משנה בשבת, שני לחמים. בשביל זה בשבת אנחנו גם מכסים את הפת. למה מכסים את הפת? שמים מפה על החלות. למה? שתי דברים, שתי טעמים נאמרו בדבר. א', בגלל שהמן היה מכוסה מלמעלה ומלמטה בטל, לכן אנחנו מכסים אותו, שזה כמו מן. ודבר שני, כדי שהפת לא יראה בושתו. מה זה פשט לא יראה בושתו? הפת לא יתבייש. ממה יתבייש הפת? רגע אמרנו, ארץ, חיטה, שעורה, גפן. מי הראשון? חיטה. מה היית צריך לברך בליל שבת קודם כל? על הפת. מה אתה עושה? קידוש על יין. מה אתה עושה? הפת מתבייש. אבל אין ברירה, קידוש צריך לעשות על היין, שנאמר, מה כתוב בפסוק של שבת? זכור את יום השבת לקדשו. מצד שני כתוב, נזכיר הדודך מיין או זכרו כיין לבנון, שזה אומר לי שהקידוש צריך לעשות על היין. לכן אין לי ברירה, אני חייב לעשות קידוש על יין, ממילא אני מכסה את הפת כדי שהפת לא יראה בושתו. יש כאלה ששאלו, מה יהיה הדין אם אני מכסה את הפת, האם ניילון, אין לי, אין לו מפה, עכשיו יש לו ניילון הוא מכסה, והניילון שקוף, האם מותר או אסור? הפת רואה, זה שקוף, הפת יש לו עיניים, מה אתה מבול? שטויות, מותר, אין שום בעיה, העיקר שזה מכוסה זה העניין, לא משנה, שקוף, לא שקוף זה בסדר. טוב, סתם ככה צריך לדעת, גם אם אדם עושה קידוש, ועל השולחן יש עוגות, גם את העוגות צריך לחסות. למה? כי עדיין יש לנו פה בעיה של בושתו של פת. אז לפעמים בבית הכנסת עושים קידוש בבוקר. יש על השולחן עכשיו, היה שבת חתן, שבת קלה, שבת בר מצווה, שבת ב... לא יודע מה. שמחה, אז עושים אחרי התפילה, עושים קידוש. עושים קידוש בבית הכנסת, אז על השולחן כבר שמים כל מיני קרואסונים ורוגלח ושמים בורקס וכל מיני מעדנים. בסדר? עכשיו הוא בא עושה קידוש. מה אתה עושה קידוש? יש לפניך מלא בורקסים, מלא זה. או שלא יביאו אותם עד אחרי הקידוש, או שיחסו אותם. יש שם מפיות, יחסו אותם. שולחן נפרד, יש בזה דיון בפוסקים, יש בזה מחלוקת. להלכה אם זה לא באותו שולחן מן הדין אפשר להקל, אבל אם אפשר לחסות עדיף. טוב, מה יש לנו עוד בקשר לט"ו בשבט? כי האדם עץ השדה. תזכרו רבותיי, גם האדם נקרא עץ. וכמו שהעץ הזה צריך לגדול, גם האדם צריך לגדול. כמו שהעץ הזה צריך להיות מלא בעלים, ככה האדם צריך להיות מלא במעשים טובים. כמו שהעץ צריך להביא פירות, ככה אדם צריך להביא ילדים לעולם. אבל עץ שמביא פירות, באושים, יחסך, מגעילים, לא טעימים, חמוצים, עופשים, או עם תולעים. מה עושים איתו? לא שווה גרוש. לכן צריך לדאוג שהפירות שלו יהיו מתוקים. ככה אדם צריך לדאוג שיהיו לו ילדים, וגם שיהיו לו ילדים טובים. יראי שמיים, בעלי דרך ארץ. מראה מקרא, מראה משנה, מראה הלכה, מראה אגדה, כמו שחזן אומרים. אז אם אדם לא ישקיע בילדים שלו, מה יגדלו? מה יגדלו? סקנים. לא יכירו את בוראם אפילו. הבית ספר היום עוסקים... הם לא רק שלא עוסקים בללמד את הילד תורה, הם עוסקים איך להשכיח מלילד תורה. ירחם השם ישמור יציב. איך להפוך אותו לגוי. זו המטרה שלהם. המטרה של כל המדינה הזאת פה היום להפוך את כולם לגויים. שכחם תורתך ולעבירה מחוקי רצונך, ממש כמו היוונים. תדעו לכם. ואם אנחנו לא נעמוד בפרץ, אחריתם יהיה שורנו. כל אחד צריך לדעת, זה עכשיו
מלחמה כבמלחמה, ממש מלחמה. אין מלחמה קשה מזו. אין, תדעו לכם, גדול המחתיו יותר מן ההורגו. הרבה יותר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת את החלק שלו במלחמה הזאת. אנחנו לא נלחמים לא עם נשק, ולא עם הפגנות, ולא עם מכות, ולא עם כללות. חס ושלום, זו לא דרכה של תורה. המלחמה שלנו זה להפיץ את אור התורה. איפה? קודם כל בבית שלך. נר חנוכה, קודם כל נר אישו ביתו. תדליק את האור אצלך בבית. אחרי זה פרסומי ניסן, הרבים, הכל בסדר, קודם כל בבית. צריך לפרסם את הנס, שניסיו של הקדוש ברוך הוא. איך ילד עכשיו הולך לגן, לבית ספר, לא יודע מה זה פרשת בשלח, לא יודע מה זה קריעת ים סוף, לא יודע כלום. הוא מכיר בובספוג. הוא מכיר, אני יודע מה, כל מיני שטויות של חילונים, פלפולי מוח. אין לו שום קשר ליהדות. מראים להם גרגמל, מראים להם דרדסים, מראים להם בלבולי מוח. ואנשים לא יודעים שהגרגמל הזה והדרדסים האלה זה, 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 זה תוצר של אנטישמיות. אתם יודעים או לא יודעים? דרדסים זה כביכול, זה הגויים, וגרגמל זה היהודים. כאילו היהודים רודפים, זה היהודי השחור, הוא רודף את הדרדסים המסכנים והאומללים. אתם מבינים? עולם הפוך. שרדפו אותנו כל החיים, הם הרשעים האלה הנוצרים, חילופיהם בגולם, חליפו את זה, כאילו. וזה מה שאומרים לילדים, וזה... שם המוות הזה. אז מה לנו ולקשקושים הללו? כל אחד צריך לדעת. שאם לא נלמד את הילדים שלנו תורה, ירחם השם, אחריתם ישורנו. אז זה שאתה כואב, ואתה שומע בשיעור דברים, ואתה כועס, תדע לך שאם אתה לא תשמור, הבן שלך יכול להיות יוסי שריד הבא. הבן שלך יכול להיות לפיד הבא. תדע לך. מי שלא ייקח את הילדים שלו לתורה, מה הוא יודע מה הילדים שלו יהיו? ירחם השם ישמור ויציל.